מה שמוטבעים לפנים במיניות גדולות. האדם לא מצליח לחזור בתשובה. אמנם יש לאדם בחירה חופשית, ואנחנו לא באים פה להצדיק אותו, אבל עובדה, עובדה שהוא לא, הוא לא עושה תשובה. יש לו מיניות, אפשר להתגבר. ראינו פסגה ג', אין שום מניעה בדבר. גם הדברים שמעכבים, אם הולכים, מתגברים. אז אין מניעה. אבל אדם יש לו, הוא מוטבע במיניות גדולות. לפעמים. ועובדה, הוא לא עושה תשובה. אז זה מייאש. זה מדכא. בין בעניינים לאדם מהמקום, בין בעניינים לאדם לחברו. לאדם לחברו, הוא גנב כסף, אין לו להחזיר. אז הוא יכול. הוא הוציא עליו שם רע, אי אפשר. זה רץ בכל המדינה. הוא הוליד ממזר, אז הוא פה, מה וגם בן אדם לשם. הוא לא מצליח להתגבר, לא יודע מה, על טהרת הברית, הוא לא מצליח. אם היה רוצה, היה מצליח, אבל עובדה, הוא לא... הוא שקוע בזה. אז, אבל הוא רוצה לצאת מזה. אז למה אתה לא יוצא? הוא רוצה חלש. אם היה רוצה יותר חזק, היה עושה, אבל הוא רוצה. הוא רוצה חדש. כתוב פה לפעמים. הלפעמים הזה זה לפעמים, לא כל כך לפעמים. אז לא יעכב כלל את התשובה הרוחנית. מה זה התשובה הרוחנית? שבלב אני רוצה לעשות תשובה. בלב אני מתבייש ומתחרט. לא, אז אם אתה מתבייש, תעשה. עד כדי כך, אין לו כוח. אז סתם, זה צביעות. זה לא צביעות. הוא באמת רוצה לצאת מן החטא. הוא באמת מתבייש, הוא באמת מצטער. אבל... אין לו מספיק רצון, אין לו מספיק כוח. זו תשובה רוחנית. מחשבית, תיאורטית. מה זה שווה? יש מרחק מזרח מערב. אדם ששקוע בחטא, והוא מוסבר רצון. אין לו בעיות. מצידו שישאר ככה. הוא בן אדם שהוא שקוע בחטא, והוא... כואב לו, והוא רוצה לצאת מזה. הראשון אבוד, השני לא. משל למה הדבר דומה? יש מדינה שהולכת בדרך לא טובה, ואנשי הרוח מוחים. ואז, אז כלום. אכפת למדינה. אבל יש מדינה שהולכת לא טובה, ואנשי הרוח מורידים את הראש, אומרים, יפה מאוד, יפה מאוד. היא עבודה. זה הבדל עצום. אז האדם הזה שעושה תשובה רוחנית, הוא מוחה. הוא מוחה נגד עצמו. קורא לזה תשובה רוחנית. מחשבית. רצונית. כי היא לא באה לידי ביטוי במעשי. אבל היא שווה. ראינו שהתשובה, לא זו על זה פסקה. היא דבר כל כך גדול, כל כך, הנה זה פסקה ג' שגם
הרעיון הכי קטן, ראוי לפי מידתו, שאדם ישאר את עצמו. אין לבטל שום נטייה של תשובה לא קטנה שבקטנות. הנה, זה נטייה של תשובה קטנה שבקטנות. למה היא קטנה? כי היא לא מזיזה אותו. לא, לא, לא לבטל. אבל בכל זאת זה תשובה, כן. אבל אז כל הערך של התשובה הזאת זה רק היא מביאה למעשים בסוף? אנחנו מקווים. בינתיים זה מה שיש. יש לה ערך עצמי? כן. בלי מעשים. למה? זה תשובה רוחנית. כמו שהסברנו. יש אדם חוטא, הוא שבע רצון, יש אדם חוטא, זה כואב. זה אותו דבר? לא, הסברנו. מכיוון שמקשיבים לשוב אל השם, שווים. הוא רוצה לשוב אל השם. תשוב. תשוב במה? תשוב בזה שאתה רוצה לשוב אל השם. הוא לא שב בלמעשה, אבל לרצות לשוב אל השם זה גם לשוב אל השם. אתה רוצה לשוב אל השם? שוב בזה. אבל אין אבל, אין אבל. זה שווה. ואדם מתחדש כברייה חדשה. אתה אדם חדש. הרצון לשוב בתשובה, המחשבה, היא כבר עושה את האדם חדש. אמרנו, זה לא אותו בן אדם. שקוע בחטא, שקוע רצון בחטא, שקוע בחטא ורוצה לצאת מן החטא. זה לא אותו בן אדם. זה בריאה חדשה. אף על פי שהוא בפועל עוד לא עשה כלום. והציצים, המעשים, ציצים הכוונה חלקים קטנים, ציצים המקווים את המילה, הוא עשה ברית מילה ונשארו חוטים וזה וזה. הציצים המעשים, למעשה הוא לא עשה תשובה. צריכים לזירוז גדול לתקנם, צריך הרבה להתאמץ ולהתלהב ולהזדרז ואין לו, אין לו. יצפה עליהם, תמיד לתקן. אני מקווה שאני אתקן. לא יודע מתי, לא יודע. אני מקווה. תעשה תשובה מה שאתה יכול. מה שאתה לא יכול, תקווה. אל תגיד או הכל או שום דבר. או אני צדיק הדור, ואם לא, זה פושע. לפחות שיהיה לי, שלא יהיה לי מצפון רע. לא, לא, לא. זה לא כך. שמה תאמרו, נו, אז מה? אז הוא יהיה כרס ברצון. אומנם אני לא חוזר בתשובה, אבל אני חושב שאני רוצה לעשות בתשובה, זהו, זהו. לא, זה לא מה שהוא אמר. הוא אמר שזה חלקי, זה קטן, אבל זה גם שווה, כי התשובה שווה. במה זה בא לידי ביטוי? יסגל לעצמו מידת השפלות ביותר. יהיה ענב, יהיה מאוד ענב. כי הוא אומר לעצמו, אני לא בסדר. אני לא מרמה את עצמי שאני לא בסדר. אני לא בסדר. כל זמן שלא תיקן איזה דבר בפועל. זה לא מספיק התשובה הרוחנית. אז שוב אמרנו, שתי קיצוניות, או לא לעשות כלום או הכל, לא נכון, באמצע. אבל אל תרמה את עצמך שבאמצע הזה יצא ידי חובה, לא נכון. לא לרמות את עצמו ולהיות ענב בינתיים. לא יודעת, שלא הגענו אל המנוחה והחלה. לא לרדם בשמירה. להשתוקק ממה שיש לו לתקן דרך מעשי. שפלוג, זה יותר כל זמן שלא תיקן איזה דבר בפועל. מה שיש לו לתקן דרך מעשי,
אם הוא לא תיקן, הוא ענב. הוא אומר, אני לא בסדר. עוד, עוד, עוד ארוכה הדרך לפניי. לא, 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 לא לרמות את עצמו, שזה מספיק. בלב, בלב. משתוקק לתיקון השלם. ומה יהיה? מה ששאלת. וממילא יבוא הדבר לידי כך, שיעזרו השם ידבר לתקן הכל בפועל. השם יעזור. קושיה. אבל יש לאדם בחירה חופשית. תירוץ, ודאי יש לו בריאה חופשית. אבל השם עוזר לו. זה לא שהשם מוריד לו ברק שמימי, והוא נעשה לאדם אחר. אלא הוא מתאמץ, הוא חושב על זה, הוא מדוכא. וואי, מה אני עושה? כל יום חותם, מתחרט, חותם, מתחרט, חותם, מתחרט. חז"ל אומרים, רשעים מלא חרטות. אז אם אני מלא חרטות, אני רשע. כן, כי אתה חוטא. מתחרט, שוב חוטא, מתחרט, שוב חוטא. אבל יש יותר גרוע. יש רשעים שהם לא עם חרטות. הם כבר רשעים בריבוע. פחות, אתה רשע עם, עם חרטות. בעזרת השם. המשל, הבן התרחק מארמון אביב המלך, הלך למרחקים. מישהו אמר לו, אבא שלך מחכה לך. איזה מחכה? זה אלפי קילומטרים. לעולם לא הגיע. לך. הוא יפגוש אותך בדרך. הוא מחפש אותך. שיר. שרב יהודה לוי, וצאתי לקראתך לקראתי מצאתי. אז הקדוש ברוך הוא יעזור לך. אנחנו אומרים בתפילה, השיבנו, מה זה השיבנו? שורה חופשית, ודאי, השיבנו, בכוחות עצמו. אבל אם אני עושה השיבנו, אני שב אל השם, גם השם יבוא לקראתי. אל תדאג. יעזרו השם יתברך לתקן הכל בפועל. אז הכל יהיה בסדר. אבל גם כשלא נזדמן לו עדיין התיקון, בינתיים הוא לא תיקן. למה? אין לו מפסיק זירוז. כי כתוב ש דברים בפועל, למעשה צריכים לזירוס גדול לתקפם, לתקנם. איזבל, אין לי. יעזור שאני דבר תקנת הכל בפועל, אבל גם שלא נזדמן עדיין עם התיקון, בין מצד מיניות חיצוניות, אין לו כסף להחזיר את הגזלה. הוא לא יודע איפה הבן אדם שהוא גנב. הוא אמרנו, הוא פגע בו וכן הלאה, נולד ממזר, הרג בן אדם. זה מיניות חיצוניות. בין מסתם מיניות פנימיות. יש לו גאווה. הוא לא רוצה לבוא לבקש סליחה. מה זה מיניות פנימיות? שעדיין אין רצונו תקיף כל כך. יש לו רצון. אם לא יהיה לו רצון, אז לא היה לו מה שכתוב פה, תשובה רוחנית. אבל אין לו רצון מספיק חזק. מה שיחזק את הרצון? כן, הוא לא חיזק. איך מחזקים את הרצון? על ידי השכל. קטר, שכל. קרון ראשון, רצון. קרון שלישי, יכולת. אין יכול, לא יכול. יש רוצה, לא רוצה. תגביר את הרצון, תוכל. אבל איך אני אגביר את הרצון? תלמד, תתבונן.
אז זה הרכבת, השכל, הרצון, היכולת. אבל הרצון שלו עדיין חלש. הוא היה רוצה לרצות. שיר באנגלית. I would if I could. הייתי רוצה אם הייתי יכול לרצות. I would if I could. אז, כן. אפשר לחזיק את הרצון בכל האמצעים שבעולם. אבל החיזוק הכי חזק זה על ידי השכל. כי החיזוקים האחרים הם חיזוקים לא כל כך קבועים. הם מתפרקים. וזה, אלה חיזוקים חזקים. אבל אפשר לחזק את הרצון בכל האמצעים האפשריים. וכן, יש פרק על הרצון. שם הוא אומר שצריך לחזק את הרצון בכל הדרכים האפשריים. יורה לכל הכיוונים. אבל השכל הוא הכי חזק. בראתי את יצר הרע, בראתי את תורת תבין. הוא מביא, הוא לומד, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. שם עוד פחם בקטר של הרכבת, וכו' וכו'. לא מצאתי איפה כתוב פה, בכל האמצעים. אם כן, וההסכמה לדרכי התיקונים המעשיים עדיין לא באה בשלמה. הוא עוד לא הסכים עם עצמו. הוא לא מוכן לתקן למעשה. הוא מוכן ולא מוכן, אבל זה באמצע, אבל זה בהשלמה. איך הרב קוק יודע כל הדברים האלה? הזכרנו את זה פעם. הרב ציודה שאל את זה. איך הרב קוק שהיה קדוש מבטן, ידע את עומק הפסיכולוגיה של עומק החטא? אז בגמרא כתוב שהמלך עשה חלה ברגליו. אומרת הגמרא, אומר רב אחד בגמרא, פודגרה. זה המחלה. מה זה פודגרה? הרב שם. הקיצות, הקיצות, הקיצות. אמרת הגמרא, איך הוא ידע? שלוש תשובות. תשובה ראשונה, היה לו, לרב הזה בגמרא. תשובה שנייה, סיפרו לו. תשובה שלישית, סוד השם לרעה. הוא בכה. הוא בכה ואמר, סוד השם לרעה. וסוד השם, ברוח הקודש. הרב סיודה אמר, מאיפה הרב קוק ידע מה עומק הפסיכולוגיה להרגיעה שלו מכחד? בכה הרב סיודה ואמר, סוד השם ברכה. הוא ידע דברים כאלה שבכלל בכלל לא היו עולמו. אדם קורא ואומר, זה אני. איך הוא מכיר אותי? מכל מקום יוחז בתשובה הרוחנית וכל עוז ואומץ, מחשבית, רוחנית. אני מתחרט, אני לא בסדר, אני אצטרך לתקן. ויהיה תקיף בדעתו שסוף כל סוף אחוז הוא בתשובה. כי הוא עלול להתייאש. ברוך אתה אדוני מלאכם שאוכלים לו. ולומר זה לא תשובה. אני לא אמיתי. אני מרמה. די.
אהיה ישר עם עצמי, אהיה כן עם עצמי, וגם על ידי זה לא יהיו לי, לא יהיו לי ייסורי מצפון שמציקים לי. אז מה זה שווה? הרי זה לא מזיז אותי למעשה. לא נכון. אתה אחוז בתשובה. אחוז. בחבל. חבל, עוד לא משע אותך מן הבור. אבל אתה אחוז. יהיה תקיף בדעתו. ולא ייכנע על ידי הייאוש. שסוף, כל סוף אחוז הוא בתשובה. ביצר הנשק הגדול שלו זה יוש. יצר אומר לו, די, די, פסיק עם השטויות. אתה רואה שאתה לא נחלץ. אז למה אתה חולם? עזוב, אתה כזה וגדי. לא תצליח. זה מה שיצר הרע אומר. ואז הוא באמת אבוד. אבל לא נכון, ככי ודעתו, שסוף כל סוף אחוז בתשובה. יש לו קצת תשובה. 10%, אחוז. אחוז אחד, לא משנה. שעניין יקר מכל מה שבעולם. למה? כי זה כל עילוי העולם. כל הבנת העולם. שריבונו של עולם ברא עולם נפול כדי שיעלה. וכך הוא עולה ועולה ועולה ועולה. אז הוא אחוז בתשובה. תשובה חבל עם 100 נימים. כולם נקטעו, יש חוט אחד, הוא אחוז, אז הוא אחוז. וירבה במקביל, בתורה, ילמד תורה, יקיים תורה, מידות טובות, בחוכמה, ובהנהגה ישרה, בכל מדי אפשר. במקביל, תתחיל לעבוד. בתורה, במצוות, במידות טובות, תילחם. וישפוך שיחו בתפילה לפני קונו, יתפלל לקדוש ברוך הוא, עזור לי, עזור לי. להוציא אל הפועל את חלקי התשובה שעדיין לא יצאו אל הפועל. עזור לי לעשות תשובה. יתאמץ. בתשובה, ישפל. יוסיף מידות טובות, כמה שהוא יכול, יתפלל. בעבור עצמו, בשביל מי עושה תשובה בשבילו, נו, ודאי, אין בזה חידוש, ובשביל בעבור כלל ישראל. כי מי שעושה תשובה בזה, הוא מהרים את כל עם ישראל בסוד חיבור הנשמות. פרק ג' בסוף, גדולת תשובה שמביאה רפואה לעולם, ואפילו יחיד שעשה תשובה מוכנים לו ולעולם כולו. ובעבור כלל ישראל, ובעבור כל העולם כולו, ובעבור התיקון הכללי של השכינה אור השם בעולם. השכינה בגלותה. ריבונו של עולם ברא את העולם כדי שאור השם יזרח בעולם. בעולם המלאכים זורח. כי המלאכים כולם קדושים, כולם טהורים, כולם בוטחים מבינים מקשור בטהרה בשירה מזיהור מבחים ושברים ומברים ומריסים. אבל הוא רוצה שהאור האלוקי יזרח פה, בעולם שלנו. בארץ, והארץ העירה מכבודו. זה מה שהוא רוצה. וכל זמן שזה לא, השכינה בגלות. הקדוש ברוך הוא עצוב.
מסכת חגיגה דף ה עודף גדלת. אם לא תשמעו במסתרים תבכה נפשי. אם אתם לא שומעים, אז אני מודיע לכם, אומר רבנו שלום, במסתרים תבכה נפשי. אומרת הגמרא, זה יכול להיות דבר עוסק בא ממקומו וכו' וכו'. לא כאשר בבתי בראי, בבתי גבאי, זה בבתים החיצוניים, זה בבתים הפנימיים. בבתים החיצוניים השם שמח, ברוך השם, יש מדינה, יש ישיבה פה, יש יוררות התשובה, הוא שמח. אבל זה עוד לא שהשכינה שורה בעולם ובאומה, רחוק רחוק. והצדיקים העליונים הם לא רק דואגים לתיקונם או תיקון עם ישראל או תיקון העולם, אלא לתיקון השכינה. הם קמים כל לילה בחצות ובוכים על זה, על תיקון השכינה. שכינתה בגלותה. ושלא ידאג, יתפלל לקדוש ברוך הוא, שקדוש ברוך הוא יעזור לו לעשות תשובה. בשבילו, בשביל העולם, בשביל השכינה, קודם כל ימשיך להחזיק ברצון שלו לעשות תשובה. לא יזלזל, לא יגיד, זה לא שווה, לא יעשה מזה כלום. חכה. אבל בינתיים, גם אם לא יעשה מזה כלום, זה מחשבות של תשובה. זה יקר. אבל זה לא מספיק. לכן צריך ענווה. לכן צריך להתאמץ בעבודת השם. לכן צריך להתפלל השם שיעזור. התיקון השכני, הכללי של השכינה, אור השם בעולם. שיהיה בתכלית השלמות אור השם. לא שאין אור בעולם. ויאמר אלוקים יהיה אור, ויהיה אור. אומר רש"י, זה לא בדיוק ויהיה אור, יהיה אור אחר. השם אמר יהיה אור, ויהיה אור גדול, יהיה אור קטן. כי אם מה שהשם אמר יהיה אור, היה אור, היה צריך טוב, ואומר יהיה אור, ויחד. אלא השם אמר יהיה אור, ויהיה אור. תביא עוגה, הביא עוגה. כי יש מסיבה, צריך להביא עוגה. הביא עוגה קטנה, מילימטר, הביא עוגה. אם מביא את הכל, אבל תביא עוגה, אני מביא. אני מביא עוגה, אין עוגה אחרת. אבל יש אור קצת. אבל רחוק, רחוק. מי שיהיה בתכלית השלמות, וישתוקק שכל הנשמות תהיינה מתוקנות ונאזנות מזיו השכינה. הוא מתגעגע לא רק הוא לעשות תשובה, אלא שכולם יעשו תשובה. והכל יסבור טוב ושפעת חיים. וכן, פסקה מאוד מאוד נצרכת במלחמה נגד הייאוש. אתה לא מתקדם, עזוב. לא, אני לא עוזר. נופל וקם, נופל וקם. שיבה ייפול צדיק וקם, נופל וקם. שיבה, בשבעים ושיבה, נופל וקם. והוא לוחם תמיד. עד יום מותו הוא לוחם. פסקה דלת כוכבית אחד.
עיקר הנפילות באות מפני שאינו מאמין בקלותה של תשובה. נפילות, ייאוש, הוא לא מבין שתשובה זה קל, אבל זה קשה מאוד תשובה. תשובה שלמה זה קשה מאוד, אבל פירוש של תשובה זה לא קשה. הנה, זה הפסקה הקודמת. זה קל. תשובה מחשבית, תשובה רוחנית, זה קל. וזה תשובה. זה לא תשובה שלמה, אבל זה בכל זאת תשובה. אומרים בתפילה, מכאן עלה למד שתשובה שלמה, לא שלמה, זה תשובה, הרי צריך לכתוב החסירים בתשובה. וגאולה שלמה, גם גאולה לא שלמה זה גאולה. רפואה שלמה, גם רפואה לא שלמה זה רפואה. זה גם רפואה. בהקדמה של אורות התשובה, לפני פרק פסקה הראשונה, זה כמה אני נלחם מלחמה פתימית ואורה חזקה, דוחפת אותי לדבר על דבר התשובה כבר נתי, רק אם מורפסים התשובה התרכזת, לדבר על דבר התשובה בהקדמה בחויותיי, רק בהם מורכזים התשובה התרכזת החלק, יותר גדול בתור ובחיים, עליה בניות כל התקוות של זרודות, היא מצוות השם שהיא מצד אחד, קלה שבקלות. הוכחה. שערי ערעור תשובה הוא כבר תשובה. ומצד שני, היא קשה שבקשות שלא יצא עדיין אל הפועל במלואה בעולם החיים. נכון? תשובה מעשית, לתקן את הכל, זה קשה. אבל ערעור תשובה זה כבר תשובה. ערעור תשובה זה קל. ערעור זה לא הסכמה. החלטתי בראש. ערעור זה לא מחשבה. אני חושב, כן, זו תשובה. ערעור זה ניצוץ לרגע, ערעור. למטה, עיין קידושים מתת עמודת. הרי את מקודשת לי על מנת שאני צדיק גמור. מקודשת. שמה הרהר בתשובה. שמה ירר בתשובה, ספק מקודשת, כי אין כן אמר רבו, זה הכוונה, ספק מקודשת. אם ירר מקודשת, לא ירר מקודשת. אבל הוא אמר על מנת שאני צדיק גמור. אז בגלל ירור תשובה, כבר צדיק גמור? מה זה ירור תשובה? אם הייתי עושה תשובה, זה ירור תשובה. הוא לא החליט לעשות תשובה. מתגעגע. צדיק גמור! זה פלא. צדיק, אפשר לומר צדיק, צדיק קטן. לא. צדיק גמור. למה? כי באותו רגע זה מה שהוא יכול לעשות. קוראים לזה, הוא בדרך הנכונה. הוא בדרך הצדקות הגמורה. הוא רק בהתחלת הדרך. הדרך היא ארוכה. אבל הוא בדרך. נוסע ברכבת. רכבת הברית. וכל התחת, כל תחנה אנשים צועקים לו, כיפקה. סעב ונוסע. ולכן הוא צדיק גמור. אבל כמובן, לא גמור לגמרי, יש עוד הרבה מדרגות. לכן, לא לזלזל בתשובה ולומר, זה קשה, זה קשה, לא אצליח לו. כי רק ערעור תשובה, זה תשובה. ערעור עבירה, זה עבירה. אם הייתי עושה עבירה, למה אתה חושב על זה?
לא, אני לא אעשה. אבל הרהור עבירה, הרהורי עבירה קשים מעבירה. הקשים מעבירה? כן. כלומר, כשאני עושה עבירה, יש גם הרהור עבירה וגם עבירה. בכל עבירה, יש שם מרכיב עבירה והרהור. כי עבירה בלי הרהור זה אונס. תפסו לי את היד, קשרו לי עט וכתבו בכוח. זה לא עבירה. והמרכיב הרהור שבעבירה הוא יותר חמור מהמרכיב מעשה שבעבירה. אומר רמב״ם, מורנו ברוכים, למה? כי מעשה עבירה זה בגוף, הרהור עבירה זה במוח, זה בראש, בחלק המובחר של האדם. לכן הרהור עבירה זה עבירה. הרהור רצוני. לא שאדם יושב ולומד, פתאום קופץ לו הרהור. שאלה מה הוא עושה? דוחה אותו על הסף? הוא אומר, בוא אליי הרהור נחמד, שב אצלי על כף היד. דוחה על הסף. איך הוא עושה? אדם יש לו מחירה חופשית, מיד מפסיק לחשוב. היו גדולי ישראל שהיו צועקים, לך! כמובן לא ברבים, עושה לחשוב, זה משוגע. היה גדול אחד, היה מעביר את היד על המצח, עושה, כאילו זורק אותו. רבי משה קורדוברו ישב בלילה, כותב פירוש על ספר הזוהר, וכשהיה בא הרהור עבירה, היה שורף אותו בשם המפורש. זה לא אנחנו. אז הרהור עבירה זה עבירה. והרהור תשובה זה תשובה. זה לא תשובה שלמה, נכון. אבל הייאוש בא ואומר, זה לא שווה. זה שווה, זה שווה. תלמיד הישיבה אומר, אני לומד בישיבה כבר כמה שבועות, ואני לא יודע כלום. יש אגרות של גדולי הדור ותלמיד ישיבה. מה זה אתה לא עשית כלום? מה עשית היום? למדתי תוספות אחד. בהתחלת היום ידעת? לא. עכשיו אתה יודע קצת. אז התקדמת. מה אתה אומר לא התקדם? אל תתייאש. היוש זה האויב הכי גדול שיש. אתה לא תצליח. אתה לא שווה. כתבתי ספר, ילדים. אני לא שווה. רואים את הציור? אני לא שווה. זהו, לא צריך לקרוא את הספר. הציור אומר את הכל. אז יש פה שבעה סיפורים. שלושה הסיפורים, אני לא שווה, המצאות סיפורים. אחר כך שלושה סיפורים על גדולי ישראל, שכשהיו קטנים, הם חשבו שהם לא שווים. הם התגברו ונעשו גדולים. ואחר כך, סיפור שביעי על כבש, שניסה, ולא הצליח. לא נורא. העיקר שהוא הצליח, שהוא ניסה. אינני מתחרט, חושב הכבש. אתה, כשהכל נגמר, אני מרגיש דווקא גאווה. מכישלון זה, הוא עדיף על פחדנותם של כל אלה שנשארו על יד הוריהם וחיכו למוות. ודאי, הוא ברח וטבע. למוות ודאי, במקום להילחם נגדו כמוני, החול התובעני הגיע כבר לצווארי. נותרו לי דקות ספורות לחיות, כמה דקות כדי לומר שלום לכוכבים, לפנס הגדול של הרועה שהופיע עתה מרחוק על ראש הגבעה, לגבעות שלו אתאם יותר מעצבן המתוק, לדשא הירוק שעליו אהבתי כל כך לרוץ. חשבתי על אמי, על ילדותי הנעוריי, שכבר נהיו רחוקים מאוד. לא חולו.
אז אנשים היו מאוד עצובים ואמרו לי, אבל אם הוא מת הכבש, איך יודעים מה הוא חשב לפני מותו? ואם הוא לא מת, יודעים מה שחשב כבש? אבל כל כך נזדהים עם הכבש. למה כתבת שהוא טבע? זה לא... צריך סיום שמח. לא תמיד הסיום בחיים. כל הסיפורי צדיקים או סיפורי גויים, ובסוף חיו באושר ובאושר ובאושר. זה לא תמיד ככה. תגידו תודה שסיפרתי את זה על כבש ולא על בן אדם. ציורים, מוריה בנג'ו, זה הבת שלי. זה מהדבקות. עושים את זה עם הדבקות. צמר גפן מדבק. תקנו מתנה לבן שלכם. שיהיה לכם. אז אני לא שווה. לא נכון. אתה שווה, תתגבר וכו'. אני לא שווה. זה לא קל. זה ילד שהוא שמן, אז הוא מיואש. כן. אין מקום לצער. או שצריך אפשר להמשיך עליו לסמוך בתשובה שכבר יש לו. יש עניין להצטער, הנה. הוא מלא שפלות ביותר. הוא מרגיש שהוא לא שווה. נכון, נכון. הוא לא שווה, אבל הוא ממשיך. אף על פי שהוא לא שווה. כן. שהרב אמר על הימורי עבירה, אז צריך גם, אם יש בעיות לאדם מחשבות שליליות או מחשבות של עצמות, גם צריך לעשות את זה? זה תלוי איזה מחשבות של עצמות. אם הוא עצמות כי הוא חוטא, זה בסדר גמור. אם הוא מתייאש כי הוא חוטא, צריך לדחות. יש הבדל. החסידים אמרו ככה, עצמות זה לא טוב, מרירות זה טוב. מה עושה אדם עם עצמות? שוכב על המיטה, וגמר. מה עושה אדם עם מרירות? לוקח את עצמו והולך. אז זה תלוי. לא כל עצמות היא רעה. או נגיד, עצמות זה רע, מרירות זה טוב. מר לו ממה שהוא עושה. אבל לוקח את עצמו בידיים. טוב. עד כאן.